טוב לכולם, אנחנו עכשיו נקיים פעם ראשונה מאז שאנחנו מקיימים את הסדנאות 6 שנים בלוד ו-15 שנים בכלל, לפני זה בתל אביב בכמה מקומות. הפעם נעשה לא סדנה אחת אלא 2 סדנאות יום אחרי יום עם תת אלוף במיל גל הירש, שהוא היה אצלנו לפני חודשיים והייתה הצלחה רבה מאוד, אז החלטנו להזמין אותו עוד פעם על נושא שהוא אולי המומחה הכי גדול. למה המומחה הכי גדול? כי הוא היה ראש אג"ם של פיקוד מרכז בתקופה הקריטית של האינתיפאדה השנייה ולפני זה ואחרי זה, ואז סיכמנו בינינו, גל ואני, שאנחנו נקיים את הסדנה גם היום וגם מחר, מחר ב6:30 כמו היום. אנחנו נעסוק היום בעיקר בנושא הזה של מי הסכם אוסלו ועד האינתיפאדה השנייה, ותחילת האינתיפאדה השנייה, כמובן כמה שגל יספיק, ואחרי זה מחר את כל הנושא של חומת מגן, התכנון של חומת מגן, ההחלטה לבצע את חומת מגן והמבצע עצמו, ועד ההחלטה להקים את חומת ההפרדה, שזה רעיון של גל, והוא יספר את הכל איך זה יתבצע. אבל לפני שאנחנו נתחיל, אני רוצה לציין שלפני שבועיים נפטר חבר חשוב בפורום, שמעון מנדס, זיכרונו לברכה. ושמעון מנדס, רק לומר כמה מילים, הוא בעיקר, מה שהוא פיתח זה את הרעיון שמרואן אשרף, שהוא נחשב למלאך ולסוכן הכי גדול שהיה, הוא אולי לא רק של ישראל, של המוסד, אלא בכלל בעולם. בא שמעון מנדס, שהיה סגן אלוף במילואים, סגן אלוף לא במילואים, סגן אלוף בקבע במלחמת יום הכיפורים, והוא פרסם גם בספר שלנו ניצחון בסבירות נמוכה, וגם יותר מאוחר בספר שהוא פרסם גם בעברית וגם באנגלית, הג'יהאד של סעדת, והוא הראה על סמך מסמכים שהוא קרא בערבית, מצריים ואחרים, הוא הראה שבעצם אי אפשר לומר שמרואן אשרף היה סוכן שלנו, אלא היה סוכן כפול ששרת את סעדת, וסעדת בעזרת מרואן אשרף בעצם כמעט הוביל אותה הצעה המלגל, שהוא נתן את ההתראה בערב יום הכיפורים, זאת אומרת יום אחד לפני זה, אז הוא במידה רבה הציל אותנו. זה כמובן שטות, כי צה"ל בשביל להתארגן למלחמה, לפי התפיסה של צה"ל, הוא צריך לפחות 36 שעות, ובמקרה הכי גרוע, 24 שעות, בסך הכל לצה"ל לא היה, מרואן הראשון לא נתן את זה, והתפיסה של שמעון מנדס, התזה הבסיסית שלו, שסעדת שלח את מרואן אשרף, לידע אותנו שהולכת להיות מלחמה כאילו סוכן שלנו, כדי שאנחנו נעשה התקפה מקדימה. התקפה מקדימה בעזרת חיל אוויר למצרים ולסורים היו סוללות של טילים נגד מטוסים שאנחנו לא היינו מוכנים, ובאמת כשפרצה המלחמה אז לא יכולנו להתמודד איתם, ואז היו מטוסים שלנו נופלים עוד לפני שפרצה המלחמה, ואז היו מאשימים אותנו בזה שאנחנו התחלנו, והיינו במצב קשה מאוד כשחיל האוויר היה נפגע, ולמעשה בזה מצרים הייתה מנצחת מלחמה. זאת תפיסתו, והיה בהחלט חבר חשוב מאוד בפורום, גם היו כמה סדנאות שהוא הציג את התזה הזאת. עכשיו אני מעביר את רשות הדיבור לגל. זה שגל יציג את התזה, כרגיל זה יימשך בין שעה לשעה וחצי, אחרי זה אם זה יהיה שעה אז אנחנו נמשיך ישר, אם זה יהיה שעה וחצי נעשה הפסקה של 10 דקות, ואחרי שגל יסיים, אז תהיה סדנה, אנחנו סדנה, אז את כל השאלות לגל תכתמו בצ'אט, אם אתם רוצים להגיד משהו, להביע דעה, תרשמו שוב בצ'אט שאתם רוצים להביע דעה, ואז ניתן לכם את רשות הדיבור, כל אחד לא יותר מ5 דקות, ובהחלט אפשר פחות, אחרי שנסיים את הבעת הדעות לא יותר מ3/4 שעה, אז גל א' יענה לשאלות, יתייחס למה שיאמר, והוא יסכם את המפגש. גל, בבקשה.
ערב טוב, שלום לכולם, תודה לאורי על האירוח ועל בכלל כל היוזמה והקשר רב השנים בינינו. תודה רבה למיליה ולצוות של ספריית לדורות בלוד, לפורום הזה, פורום אלפרדו. אני מאוד מעריך את המאמץ המתמשך שהוא רב שנתי להרבות ידע, להרבות דעת, ליצור דינמיקה של חיכוך ולמידה. אני חושב שיש בכך הרבה מאוד ברכה, ובכך שמביאים דעות, עמדות, וגם את ההיסטוריה מפי המבצעים בפועל, יש בזה הרבה מאוד. אני חושב שהעובדה שההרצאה הקודמת שלנו על קומנדו וכוחות מיוחדים ששודרה ב... שלושה או ארבעה משכים שונים וזכתה לעשרות אלפי צפיות בארץ ובעולם, מראה שהפורום הזה והמחולל שלו והצוות שסביבו, אני מודה לאביתר ולאדם על העבודה שמתבצעת, אני חושב שהוא עובד, זה מגיע רחוק מאוד להרבה מאוד מקומות, וכך ראיתי בשבועות שחלפו מאז ההרצאות על הקומנדו, הכוחות המיוחדים וחיל הרגלים במלחמות הבאות. הערב אנחנו דנים בסוגיה שקרובה מאוד לליבי, וזה בעיקר משום שאני, כמו שאומרים בגשש החיוור, מדבר מהצד של הטייר. זאת אומרת, אני הייתי שם, לחמתי, פיקדתי, הובלתי, הייתה לי זכות להיות בשטח ובחדרי התכנון, המלחמה ובזירת המלחמה ממש. ואנחנו מדברים על כל התקופה של המערכה בזירה הפלסטינית. אנחנו נתמקד היום בהתפתחות המערכה בפיקוד המרכז בין השנים 2000, ספטמבר 2000 בעיקר, ועד שנת 2003, שאפשר לומר שבשנה הזאת הכרענו את מתקפת הטרור הפלסטינית, שהייתה אירוע חסר תקדים גם בקנה מידה היסטורי, וגם עצם הכרעת הטרור בזירה הפלסטינית היה אירוע חסר תקדים בקנה מידה היסטורי, שאותו לומדים באקדמיות רבות ברחבי העולם עד היום, ויש לי זכות לבקר שם ולהשמיע את הדברים כפי שהיו בשטח. אני חושב שאנחנו מדברים על ימים ייחודיים, ואנחנו, כיוון שאנחנו מציינים בעצם הימים האלה 20 שנה להתמודדות עם מתקפת הטרור הפלסטינית המכונה בצהל גאות ושפל, מה שקוראים האינטיפאדה השנייה, אנחנו גם מציינים אבן דרך היסטורית. 20 שנה חלפו, אתם יודעים, מבחינתי, כמי שעדיין שומע את הקולות, מריח, מרגיש וחש את הלחימה בשטח, זה עבר כערף עין. אנחנו ממש מרגישים את זה, בוודאי, כך הם הדברים לגבי כל מי שלחם וחווה מלחמה, אתה מרגיש את זה בכל מאודך, ואני רוצה לספר לכם היום, צורה תמציתית, משום שאפשר לדבר על זה ימים שלמים, על התפתחות המערכה הזאת, ואנחנו נחלק את ההרצאה הזאת, כפי שהוזכר קודם לכן, לשני חלקים. הערב אנחנו נדבר ונקיים שיח, כי זו סדנה, ונדון בהתפתחות המערכה בזירה הפלסטינית במובנים של מבוא. איך זה קרה? כאן אני אדבר בנקודות מאוד מאוד כלליות בגישת מקרו ופחות במיקרו, משום שעל הסכסוך הישראלי-פלסטיני אפשר לדבר כאמור קורסים אקדמיים שלמים, ואני אדבר על זה בגישת מקרו, ואני אתאר את התהליך שהביא אותנו עד ערב מבצע חומת מגן. ולאחר מכן, מחר, באותה שעה, אנחנו נדבר על המהלומה. המהלומה של חומת מגן, אני גם אסביר מה זה מהלומה בתורת המלחמה, מה התפקיד של מהלומה, ונדבר על המבצע שבא אחרי חומת מגן, זה דרך נחושה, ועל המבצע שבא אחרי דרך נחושה, שנקרא דרך אחרת,
שהוא בעצם הקמתה של גדר ההפרדה בקו התפר וגיבוש תפיסת ההגנה וההתמודדות נגד הטרור בכל רחבי יהודה ושומרון, אותה תפיסה שבעצם במובנים רבים קיימת גם בעצם היום הזה, והתשתית והיסודות הונחו באותה התקופה שבין שנת 2000 לשנת 2003. עוד נקודה אחת לפני שאני נכנס לעומק הדברים, כיוון שהפורום הזה הוא פורום של למדנים, וגם כל מי שיצפה בנו לאחר מכן ביוטיוב, ויראה את זה במדיות אחרות, אני מבקש להזמין אתכם אל מספר טקסטים כתובים שעוסקים בנושא הזה, ואלה הם. אני הרגשתי את גודל השעה כשסיימתי את תפקידי בפיקוד המרכז, ועמדתי לצאת לדרך אל תפקידי כמפקד בעד אחת ומחת חיר 261, וחשבתי שאני חייב לשבת ולכתוב את כל מה שבוער בתוכי. וישבתי בספרייה של המכללות בפום, בית הספר לפיקוד ומטה, ובמשך מספר ימים כתבתי ומחקתי ומחקתי וכתבתי וכתבתי כדי לוודא שמה שאני כותב יהיה מדויק ואמיתי ובדוק ושאי אפשר להתווכח איתי. וכי כתבתי בסערת נפש והייתי מאוד מאוד טעון אחרי אותה לחימה ומלחמה. כתבתי מאמר שנקרא מעופרת יצוקה לדרך אחרת, התפתחות המערכה בפיקוד המרכז 2000-2003. המאמר הזה ראה אור במערכות, הוא פורסם בספר שהוציא צהל על האימות המוגבל בקריחה קשה, יש ספר כזה, האימות המוגבל, מחלקת היסטוריה, ואני מבקש, וכמובן הוא גם תורגם ומוכר בחול ומשמש במאמרים לא מעטים, ובנוסף לזה פורסם מאמר שלי ברוסי ג'ורנל, אני מדבר על המכון המלכותי הבריטי, בעקבות הרצאה שקיימתי שם בלונדון, פורסם מאמר שנקרא על דינוזאורים ועל צרעות, מבט ביקורתי על המערכה הישראלית בזירה הפלסטינית בין השנים 2000-2003, ושם תיארתי את השיטות שפיתחנו ואיך לחמנו, ואיך עברנו מדינוזאורים לצרעות, ולגישה יותר אפקטיבית. המאמר הזה פורסם ברוסי ג'ורנל בלונדון, ומאז הוא משמש בהרבה מאוד דוקטורטים והרבה מאוד מסטרנטים משתמשים בו, לצד אותו מאמר שציינתי שכתבתי אחרי חומת מגן ואחרי דרך אחרת. הספר שלי, סיפור מלחמה, סיפור אהבה, שאתם רואים אותו כאן מאחוריי, בספר הזה יש גם פרק לא קטן שמתאר את אותה מלחמה, ואתם מוזמנים לקרוא ולהתרשם כראות עיניכם. אני מבקש לפתוח קודם כל ולהרחיק אחורה, ולהזכיר לנו כמה אבני דרך בדרך שלנו אל אותה מערכה בזירה הפלסטינית, ספטמבר 2000-2003. אז קודם כל, אנחנו כמובן מכירים את מלחמת העצמאות, ואת כל מה שקרה ב-1948, ויש לנו כאן את דוקטור אורי מילשטיין, שהוא מתמחה בתקופה הזו וכותב ומפרסם הרבה מאוד על זה, וגם על מה קרה להרבה מאוד פלסטינים ופליטים פלסטינים, שזו תופעה שהתעצמה באותה תקופה, אבל גם שנים אחר כך, 1967, מלחמת ששת הימים, העצימה את המגמה הזאת, ומה שאני מדלג עכשיו, כי אני לא מתכוון לתאר עכשיו לא את 48 ולא את 67, אבל כן להתחיל ממה קורה אחרי 67, שבעצם בממלכת ירדן, בעבר הירדן, נבנים להם גופי טרור פלסטינים, ומשם פועל הפתח ותוקף בפעולות טרור וגרילה את מדינת ישראל בכל מיני דרכים. התקופה הזו מוכרת לנו כתקופת המרדפים, אנחנו מכירים בוודאי את דרך ארץ המרדפים, דרך אלון, בין יהודה ושומרון לבין בקעת הירדן. אנחנו זוכרים סיפורים רבים שעיצבו את
דמותנו כמפקדים וכלוחמים על דרך ארץ המרדפים, על דמויות אגדיות וחשובות במורשת של צה"ל שלחמו שם והגנו על המדינה בבקעת הירדן, בואכה ירושלים, בדרך של המחבלים אל מרכזי האוכלוסייה בישראל. באותה תקופה הטרור הפלסטיני וההתעצמות הפלסטינית בירדן הביאה לשני מהלכים מקבילים, ואני אומר את זה כאמור, בגישת מקרו, יש הרבה על מה לדבר בנושא הזה. האחת, מדינת ישראל תוקפת והולמת בבסיסי מחבלים בירדן. אנחנו בוודאי מכירים את פעולת קרמה, שיש מי שאומר שהיא הייתה היום האחרון של מלחמת ששת הימים, אבל רבים טוענים שהיא בעצם הייתה, על בסיס האופן שבו הפעולה בוצעה, היום הראשון של מלחמת יום הכיפורים. ויש פעולות רבות נוספות, זאת אומרת מדינת ישראל, כוחות צה"ל, מנסים לתקוף ולהגן, וזה מול זירת הלחימה שנפתחת לנו בירדן. באותה עת אנחנו רואים גם שגם המלך חוסיין רואה שבעצם נבנית לו פה מדינה בתוך מדינה, שגם מרגישים יותר מדי בבית ומאיימים על שלטונו. אני לא אכנס לפרטים, כאמור זה דבר מאוד מאוד רב תוכן ורחב יריעה, אבל בחודש ספטמבר 70 נפתח מבצע ירדני שבמורשת הפלסטינית אפשר לקרוא לו ספטמבר השחור. ספטמבר השחור, בעצם צבא ירדן, הכוחות הנאמנים למלך, תוקפים את הכוחות הפלסטינים בירדן, ומעיפים אותם מירדן, ממש ככה, לאן הם הולכים? ללבנון. הם עוברים ללבנון, אני מזכיר שעד ספטמבר 70, הגבול בינינו לבין לבנון היה גבול שקט לחלוטין, לא היה שם כלום. אפילו לא היה מכשול מרשים, לא היה גדר מערכת, לא היו כוחות זולת משמר הגבול, זה לא היה אתגר מבצעי, משהו שבסך הכל בינינו לבין לבנון היו מערכות יחסים שהיו בסך הכל תקינות מאז 1948. לא היה שם שום אתגר מבצעי, אבל כשהכוחות הפלסטינים בנו את הפתחלנד בלבנון, בעצם באותה תקופה אנחנו רואים כיצד זיכרונות טראומטיים קשים מאוד הולכים ומתעצמים בלבנון מספטמבר 70 ועד 1982. במשך כ-12 שנה, מדינת ישראל סופגת מהלומות קשות מאוד שמגיעות כטרור פלסטיני, אותו טרור שעזב את ירדן ועבר ללבנון כמרחב הבית וכזירת הפעולה העיקרית שלו, והם מבצעים אירועים שכל אחד מהם בוודאי צרוב לנו בדם, ולתושבי הצפון וקו העימות צרוב עוד יותר. אני מדבר למשל על אירועים כמו הפיגועים במעלות, בכפר יובל, שני אירועי בני ערובה בקריית שמונה, אירועים קשים מאוד שהתרחשו כמו במשגב עם, אירועים בבית הספר במעלות, אירועים קשים מאוד של בנהריה, פרשת משפחת הרן, אותו סמיר קונטר ששמו עלה גם שנים מאוחר יותר, שרצח את בני משפחת הרן. אירועים קשים מאוד, כמו פיגוע כביש החוף, שנחתו מחבלים במעגן מיכאל, עלו על אוטובוס בכביש החוף, בעצם דהרו לכיוון צומת הקאנטרי קלאב, היום אנחנו מכירים אותה כצומת גלילות, אז היה שם עיר המכוניות, לא היה סינמה סיטי, והם היו בדרך לתל אביב. ואירוע קשה מאוד שנהרגו בו עשרות אנשים, נפצעו רבים רבים, האבדות היו קשות, ישראל יוצאת בעקבות זה למבצע ליטני, 1978. ולאורך השנים יש פעולות שונות, יש פשיטות, יש מהלכים ישראלים, מתחיל להירקם קשר עם מה שנקרא אז עדל, אנשי דרום לבנון של המייג'ור סעד חדד, מנסים להתמודד ביחד עם האתגר הפלסטיני שמתפתח לנו בלבנון, וזה הולך ומתפתח עד שנת 1982, שהקזוס בלי, העילה למלחמה בשנת 1982, שמתחילה כמבצע שלום הגליל והופכת למלחמת לבנון הראשונה, היא בעצם ההתנקשות בשגריר ארגוב בלונדון, שבעצם מתניעה ומוציאה לדרך את המבצעים שהוכנו אז בצהל, כמו
אורנים קטן, אורנים גדול, דוב צפוני ועוד כל מיני שמות כאלה. הם יוצאים לדרך, בהתחלה כ-40 קילומטר, רק לנטרל את הקטיושות קצרות הטווח, ואז עד כביש בירות דמשק ועד ג'וניה, ובקיצור מלחמה וכיבוש לבנון ולחימה גם נגד הצבא הסורי. כל הדבר הזה מסתיים, זה אבן הדרך השנייה, זה מסתיים אחרי ספטמבר 70, כשהפלסטינים משוגרים מירדן ללבנון, הפעם כשאנחנו כבר מחתרים את בירות ובהסדר, מי ששרד את המלחמה, יאסר ערפאת וכוחותיו ששרדו, מועלים על ספינות מסע, אני עוד זוכר את זה כצעיר, עוד בין הפנימיה הצבאית לבין הסיירת, ואחר כך כלוחם בסיירת, עולים אותם מחבלים, אותם אנשי יאסר ערפאת, עולים על ספינות מסע בנמל בירות, ומשוגרים אל היעד הבא שלהם, שהוא טוניס. ובעצם מאותו זמן, 1982, הסוגיה הפלסטינית בלבנון כבר לא באמת קיימת, בואו נאמר, באופן שהכרנו אותה מספטמבר 70 עד 82. זאת אומרת, יש פלסטינים בלבנון, יש מחנות פליטים, כמובן, אבל מה שאנחנו מכירים מאמצע שנות ה-80 בלבנון, זה כבר סוגיה איראנית, חיזבאלאית, שקשורה למהפכה באיראן ב-79, וההתמודדות שלנו הופכת להיות מהתמודדות עם טרור פלסטיני, להתמודדות עם פרוקסי שליח איראני בדמות החיזבאללה, מאמצע שנות ה-80 ועד עצם הימים האלה, ואנחנו תכף גם נראה את הלינקג', את הקשר, את הזיקה בין האירועים של ההתרחשויות בזירה הפלסטינית, 2000 עד 2003, לבין סוגיית החיזבאללה והמעורבות האיראנית בלבנון, ולא רק בלבנון. כי יש קשר, הוא קשר עמוק. אז אנחנו בעצם רואים שהפלסטינים, בשנת 82, כשיש הכרעה בזירה הלבנונית, אנחנו רואים שהפלסטינים בעצם עוברים לתוניס. ומה שקורה בינתיים בתוך השנים האלה, בזירה הפלסטינית זה יציבות יחסית. הפלסטינים מבססים את כוחם בתוניס, צהל תוקף גם שם, יש תקיפה במטוסי קרב, ולימים יש עוד הרבה פעולות אחרות, אתם בוודאי זוכרים גם אירועים כמו חיסולו של אבו ג'יהאד בתוניס, מבצע הצגת תכלית הידוע והמפורסם, אבל דצמבר 87 זו בעצם נקודה שלישית, אם בחרתי בספטמבר 70, ב-82, עכשיו אני לוקח אתכם לדצמבר 87, בדצמבר 87, אירוע שמבטא יותר מכל את המושג מיסקלקולציה, זאת אומרת התגלגלות של אירועים מתוך אירועים, מביא אותנו אל אירוע שאנחנו יודעים היום לקרוא לו האינטיפאדה הראשונה. ואתם יודעים, אני הייתי אז מ"פ בבה"ד 1, סיימתי לפקד על פלוגת צנחנים בגדוד 202, קיבלתי את הפיקוד על פלוגת צוערים בגדוד גפן, גדוד החי"ר המפורסם של בה"ד 1, ובדצמבר 87 היינו בכוננות לפיקוד דרום, בבה"ד 1, יום שישי, מה שמכונה, בטח כאן יש עוד חבר'ה שזוכרים את המושגים, פלוגת בט"ש מיידי, הפלוגה הראשונה שפיקוד דרום צריך להטיל אל אירוע ביטחוני שיקרה, אנחנו היינו הפלוגה הזאת, הפלוגה שלי, היינו בארוחת שישי בבית הספר לקצינים במצפה רמון, ואז לפתע מתפרץ אל תוך ארוחת הערב, ארוחת יום שישי, סיימנו קידוש, יש שירי רובעים, בעיקר של הגולנצ'יקים שם, כן, ששרים בתוך הפלוגה הזאת, ומתפרץ סמל המבצעים אל חדר האוכל וצועק, איפה הפלוגה של גל? הקפצה, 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 הקפצה. אז אנחנו, פלוגה א', רצים למסעיות, ורשת הקשר של פיקוד הדרום צועקת. פשוט, אתה פותחים את רשת הקשר, אני מנסה להבין לאן רוצים שאני אסע, ואי אפשר להכניס מילה. תתארו לכם את ההתרחשות, את הדרמה, כל הרשת מלאה בצעקות ובפקודות שפיקוד הדרום מוריד לכל מיני כוחות, הרבה מאוד אנשים צועקים בקשר, שיש אירועים קשים ויש נפגעים ושיורים, לא הבנתי כלום. ושאלתי לאן לנסוע, יצאתי בינתיים עם המסעיות שלי אל צומת ארוחות,
שזה אומר ימינה מצפה רמון, שמאלה לכיוון נגיד באר שבע, ובסוף אמרתי על שמאלה, אמרתי מה יש כבר לנסוע לכיוון מכתש רמון, ניסע שמאלה, וכל הדרך אני מנסה ליצור קשר עם פיקוד הדרום, ובעצם פחות או יותר באזור צומת תללים ליד משאבי שדה, קורא לי קמבץ פיקוד הדרום ואומר לי, סע לחאן יונס ותיכנס ללחימה. עכשיו תבינו, מה זה הדבר הזה? זה הפתעה רבתי. מה שקורה, אני מזכיר לכם, זה שזמן לא רב קודם לכן, יש תאונת דרכים קשה, נהרגים במספר תושבי ג'באליה, מרצועת עזה, פלסטינים, מרצועת עזה. האירוע הזה מתורגם להתלקחות בשטח, שמדליקה כמו שניצוץ מדליק קש, וכאש בשדה קוצים, זה מדליק את כל השטח ברצועת עזה. ומרצועת עזה, זה עובר תוך זמן מאוד קצר לכל יהודה ושומרון. התקוממות, אפשר לקרוא לה התקוממות עממית, האינטיפאדה הראשונה, המושג אינטיפאדה, שמענו אותו אז לראשונה, יודעים שהמילה אינטיפאדה ובתעתיק ערבי, מערבית לעברית זה אינטיפאצ'ה בעצם, אינטיפאדה, אם אני משתמש בעגה הערבית הנכונה, הפלסטינית, אינטיפאדה, זה התנערות, אני מתנער ממישהו, אני מתנער ממשהו, וההתנערות הזאת באה לידי ביטוי בכך שרצועת עזה מתלקחת, אני נכנס עם הפלוגה שלי לתוך אש, ממש לתוך לחימה, עם המסעיות שלנו, לתוך, שולחים אותי לחאן יונס, שיש כוחות כבר שמתמודדים ומנסים להילחם ולהתמודד עם ההמונים שתוקפים אותם בשאטי, בנוסרת, בצפון רצועת עזה, ברפיח, ואני בחאן יונס. וזאת הייתה הפתעה גדולה. לא היו לנו כלים להתמודד עם התקוממות עממית בסדר גודל כזה, שמשולבים בה הרבה מאוד המונים שנעים אל מול כוחותינו באבנים, בקבוקי תבערה ומקלות, וגם בנשק חם ובירי ובסכינים ובמה לא, פשוט התנפלות, התנערות אמרנו, התקוממות, ככה זה היה. האירוע הזה תפס את צה"ל ואת מדינת ישראל בהפתעה, צריך לומר. לא הייתה הערכה שהזירה הפלסטינית תתלקח באופן כזה, ושיש כל כך הרבה פוטנציאל תבערה באותה זירה, משום שבשטח הפלסטיני, אני מבקש להזכיר לצופים בנו, כאלה שצופים בנו כעת בשידור חי, ואלה שיצפו לאחר מכן בשידור המוקלט, אני מבקש להזכיר לכם משהו על אווירת אותם ימים. הכוחות המזוינים הפלסטינים, ההתנגדות החמושה המזוינת הפלסטינית, הייתה בפזורה הפלסטינית. זאת אומרת, הם היו בירדן, כמו שאמרתי, הם היו בלבנון, כמו שאמרתי, הם עברו לטוניס, כמו שאמרתי, והם ביצעו גם פיגועים בחול, כמו שהזכרתי, למשל, את הפיגוע בלונדון של ארגון טרור פלסטיני, ובמקומות רבים אחרים. אבל בתוך השטח, בעזה, רפיח, חאן יונס, כל רצועת עזה, וביהודה ושומרון, מחברון, עבור דרך, בית לחם, רמאללה, יריחו, שכם, ג'נין, טול קרם, קלקיליה, כל המרחב הזה, כולל המרחב הכפרי, נוהל באותה תקופה על ידי חטיבה מרחבית אחת של צה"ל, שהייתה ממש חתמר במובנים היסטוריים. לכל חתמר, לכל חטיבה מרחבית כזאת, היה לנו אחד, היה חתמר עזה, אחד על כל רצועת עזה, היום אנחנו מקוראים שם אוגדה, כן? וכשיש התלקחות מביאים עוד אוגדות. אז היה חתמר עזה, חתמר אחד, והיה חתמר איוש, חטיבה מרחבית אחת על כל איוש. מה היה בכל האזורים שעליהם אני מדבר, כמו חברון ועד ג'נין, כולל יריחו? היה נפה, היה מפקד נפה, שהיה בדרך כלל סגן אלוף, שעסק בעיקר בעניינים של מינהל אזרחי ועבודה מול הפלסטינים. הייתה נוכחות שבק, שהתמודדה עם פוטנציאל חתרני ברמה לא מאוד מאוד מאיימת, ולכל נפה הייתה פלוגת משמר הגבול, זהו, פלוגת מגב, היה מגב קלקיליה, מגב טול קרם, מגב שכם, מגב ג'נין, זה מה שהיה. לתוך זה, חבר'ה, רבותיי, גבירותיי,
אנחנו מוצאים את עצמנו בדצמבר 87 במצב מלחמתי. עכשיו, אל תוך השטח מוזרמות אוגדות. אוגדה 162, עוצבת הפלדה, נשלחת לאזור שכם. אל עזה שולחים כוחות מכל הבא ליד כדי לנסות להתמודד ולהכיל את האיום הזה. אני גם רוצה להזכיר לכם שכל המציאות שאתם מכירים היום, שיש אוגדה באיוש ואוגדה בעזה, ויש חטיבה בכל מרחב עירוני כזה של עיר פלסטינית מרכזית והמרחב הכפרי שלה. אתם מכירים היום את מכשול קו התפר, שאנחנו עוד נדבר עליו, כי הוא קם, הייתה לי זכות לתכנן אותו. הוא קם בעצם אחרי מבצע חומת מגן, בשנת 2002 התחלנו, ועד היום עדיין בונים אותו. כל הדברים האלה לא היו. זאת אומרת, בסילת אל חרטיה או בסנור, איפה שהיה בסיס הטירונים של הצנחנים, היה יכול לעלות מהכפר הסמוך פלסטיני על אוטובוס, כי היו אוטובוסים של אגד שנסו שם, ולעלות על אוטובוס עם רעייתו, לנסוע לנתניה, לראות סרט בנתניה, לשבת על חוף הים בנתניה, לאכול משהו ולחזור באוטובוס לכפר שלו. ככה זה היה. את הקניות ביצענו הרבה מאוד פעמים בשוק בשכם, בבידיה, במידיה, באינספור מקומות, בקלקיליה, בטולקרם, לא היה גדר, לא היה כלום. לא היה... כל הדברים שאנחנו מכירים, המציאות הזו של מלחמה, ממש, התמודדות עם מתקפת טרור וחתרנות בהיקפים גבוהים מאוד עד כדי גרילה, הדברים האלה לא היו. נקודת המפנה של דצמבר 87 בעצם מותירה אותנו ספיצ'לס, זאת אומרת, אין לנו מה להגיד, אין לנו כלים, אין לנו יכולות, ומתחילים להתארגן. המושג אלפא, אמצעים לפיזור הפגנות או נשק על הרג, שהיה ידוע אז בעיקר למגבניקים, התחילו ללמד את הפלוגות של צהל, מה זה הדבר הזה, כי אולי מדי פעם היו מביאים לתגבורים בחגים וכו', ליהודה ושומרון או לעזה, איזה פלוגה או שתיים, אבל רוב הצבא לא ידע מה זה אלפא. לא ידע איך מתמודדים עם אירוע מהסוג הזה, ולא ידע איך מתמודדים עם המונים שמסתערים עליך, ובוודאי עם נוכחות התקשורת שהייתה אז בכל מקום, ושידרה את דוד מול גוליאת בהיפוך תפקידים. פעם דוד היו הפלסטינים, וגוליאת היה צהל הגדול והיום והנורא, שמתמודד בלא כוחות מול האבן הפלסטינית, מעלים את הצנחנים ואת הגולנצ'יקים ואת השריון הישראלי, כולנו היינו רגלים, אז כן, אבל ראינו אז מלחמה, התמודדות מסוג אחר. המבוכה הגיעה לכאלה מקומות שבאותו זמן, בוודאי אתם זוכרים, אמירות שהפכו להיות ממש דיונים לדורות בתוך צהל, גם בדרג הטקטי, גם בדרג האופרטיבי וגם בדרג האסטרטגי. נאמרו שם אמירות, לא ידעו, מה הוראות הפתיחה באש? איך מתמודדים איתם? בקבוק תבירה הזה, לראות או לא לראות? אבן, יורים או לא יורים? ואז נשמעה גם אמירה של יצחק רבין, לשבור להם את הידיים ואת הרגליים. יש אנשים שהבינו את זה כפשוטו, והלכו לשבור ידיים ורגליים. היו אירועים קשים מאוד מאוד, ואז אנחנו זוכרים משפטים מפורסמים, הפרקליטות מעורבת בתוך העניין. אני מדבר אתכם חבר'ה על שנת 87. 88, 89, אנחנו בתוך מבוכה, האינטיפאדה הראשונה משבשת אותנו. עכשיו, לתוך זה, כיוון נקרא לזה האזרחים הפלסטינים, ההתקוממות האותנטית שצפה מג'באליה בעקבות אותה תאונת דרכים, והתפרסה על כל רצועת עזה ועל כל היוש, היא לא הייתה מאורגנת. לא היו אז ועדות עממיות שקמו תוך כדי תנועה בכל מיני מקומות, ולא היה מוטת שליטה ולא היה פיקוד ושליטה. מי לוקח אחריות ומתחיל לנהל אותה מבחוץ? ערפאת. והפלסטינים של הפזורה מתחילים להיות הגורם המארגן והמאכוון והמסביר והנלחם, ויש כאן בעצם שני כוחות שמתמודדים מול כוחותינו. שוב, הפלסטינים מהפזורה, בראשותו של ערפאת, הפתח, ארגון ה-PLO, אשף, מה שאנחנו קראנו אז, והכוחות המקומיים, האותנטיים, של נערי האבנים, נערי הסכינים, האנשים שבשטח נלחמו בכוחות צהל. כל הצבא הסדיר היה מגויס אז והוטל לשטח, גויסו כוחות מילואים, הראו אירועי זוועה,
ראינו אז, חווינו אז דברים קשים מאוד, שרפו חיילים במכוניות ברצועת עזה, יש אירועים קשים מאוד של פיגועי אבנים, אם אתם זוכרים את משפחת מוזס, לא רחוק מקלקיליה, שאופרה מוזס, האמא והבן טל נשרפים, ואופרה, פשוט אירוע דרמטי, אני הגעתי לשם זמן קצר אחר כך, זה היה פשוט מזעזע, מזעזע. לראות איך אישה נשרפת למוות מבקבוק תבערה במכוניתה, לא רחוק מאלפי מנשה. יש, היו אירועים מאוד מאוד קשים, לא ידענו כמותם קודם, ואני מזכיר, לא הייתה גדר הפרדה, לא היה ארגון צבאי לכל הדבר הזה, זה קרה תוך כדי תנועה. הדבר הזה מניע, במקביל ללחימה, המבוכה הזאת, במובנים האסטרטגיים, אולי אפילו הגרנד סטרטג'י, אסטרטגיה רבתי, העובדה שיש מין סוג של וקום, העובדה שיש מבוכה וריבוי מושגים, הדבר הזה מניע גם מהלכים של דיבור ומסע ומתן עם גורמים פלסטינים שונים בחול, וככה, תוך כדי תנועה, תוך כדי שאנחנו נלחמים מדצמבר 87 לאורך שנת 88 ו-89 ו-90, כבר מאחורי הקלעים, לעתים באופן מאוד לא מתואם, ולא מאושר אפילו, ועוד כל מיני דברים שאתם יכולים לקרוא עליהם, אני לא ארחיב בזה עכשיו, כי אני מדבר בפרק הזה כאמור בגישת מקרו, מתחיל להירקם התהליך שאותו אנחנו מכירים כתהליך אוסלו. בעצם מסע ומתן לשלום, שהזרז שלו, הקטליזטור, זה אירועי האינטיפאדה הראשונה, העובדה שלא... היו לנו כלים, בארגז הכלים, להתמודד עם זה בצורה אפקטיבית, האש הזו לא קבתה, הייתה בה מספיק אותנטיות כדי שהיא גם תישמר לאורך זמן, ולבסוף אנחנו מוצאים את עצמנו בעצם בסוף שנות ה-80 ובתחילת שנות ה-90 כבר עם תהליך מדיני, תהליך מדיני מאחורי הקלעים, מאחורי הקלעים... עד כדי כך שיש שם אומרים שזה גם מפתיע אפילו את מקבלי ההחלטות במדינה, האופן שבו זה נוהל, ומשלב מסוים באמצע שנות ה-90, אנחנו גם זוכרים שממש מתחיל תהליך שלום. צופות וצופים יקרים, אם נהנתם מהסרטון, אנא לחצו לייק, והדבר יביא להמלצת האלגוריתם, וכך יותר ויותר אנשים יקבלו חיווי על קיום הסרטון. אם אתם חושבים שהמידע שהובא בסרטון הוא חשוב לכלל הציבור, אנא שתפו אותו. אם ברצונכם לרכוש אחד מהספרים של דוקטור אורי מילשטיין, אנא תיכנסו לקישור שבכותרת הסרט, ומשם תוכלו להזמין בטלפון או במייל כל ספר של אורי מילשטיין שנפשכם תחפוץ. כל טוב, ונתראה בסרטון הבא.